הנה. זהו, אני מקליט, אייל. אתה רוצה, אייל או משה, אחד מכם רוצה לפתוח? אני מוכרח לומר שספריה נהדרת בשבילי. אני הכרתי ספריה בשנה שעברה, אני חושב, לראשונה, והופתעתי מההיקף העצום של זה. ואני, כשהראיתי את הפרויקט שלנו, אז הקפדנו את האטלס הדיגיטלי, הקפדנו לשים לצד מאגרים את ספריה, כי אני חושב שספריה היא מאירת עיניים. היא מאירת עיניים לקהל הרחב. וגם מומחים יכולים להשתמש בה באופן ידידותי ונוח ומועיל. אני מוכרח לומר שאני לא מספיק מכיר את הפרויקט, לכן אני מאוד סקרן לשמוע את חדווה הערב. אני אוסיף רגע לפני שחדווה מתחילה, תודה אייל, רק לומר גם למי שרואה אותנו ביוטיוב אחרי הערב, שזו ההרצאה השלישית בסדרה של הרצאות על מחקרי מדעי הרוח הדיגיטליים במעבדת אליהו באוניברסיטת חיפה. וההרצאה הראשונה שבה אנחנו מערכים מיזמים דיגיטליים שצומחים להם, לשמחתי הרבה, מחוץ לעולם האקדמי. אני אישית חושב שספריה הוא ממש הוויקיפדיה של העולם היהדות, ואני אפילו רואה את העתיד בכך שאנחנו כאנשי אקדמיה, המחויבות שלנו היא שהתוצרים שלנו, טקסטים עבודים שאנחנו הופכים אותם לזמינים באמצעות כלים דיגיטליים, לא רק יופיעו במהדורות אקדמיות, אלא ישולבו בספריה, ואני מקווה לראות עתיד של שיתוף פעולה הדוק ועמוק בין ספריה לבין האקדמיה, וזה יהיה נהדר לשמוע על ספריה ולהפיץ את ספריה, וליצור ערוצי שיתוף פעולה עם ספריה. אז עכשיו הציפיות גבוהות, חדווה. לא, אני אחרי מה שאמרת, אני יכולה לסיים את הזום עכשיו. אני עוד שנייה בוכה אחרי מה שאמרת. שנייה, חדווה, אני רק אגיד שההרצאה הבאה תהיה בעוד שבועיים, ב-24 באפריל של הרב אלי פישר ומשה שור, שנקראת מפה חדשה ישנה, מיפוי תולדות ההלכה, באמצעות שילוב הדיגיטל וספרות הרבנית, ואני גם אוסיף הרבה תודה, חדווה, שפינית את הערב, לדבר איתנו. זהו, הבמה שלך. מצוין. אז תודה על האירוח, אני שמחה להיות פה. אני אומר דבר קטן, שזה לא נורא אם לא תזכרו, אבל בדרך כלל קוראים לי חדווה במנרה, ואני רכזת החינוך של ספריה בישראל. אני ממש ממש שמחה על ההזדמנות לדבר על ספריה. אני מדברת על ספריה הרבה, אבל זה הרבה פעמים משולב בהדרכה, ופה יש לי הזדמנות ככה לספר על, תוך כדי שאני קצת מראה את. ולכן אני רוצה להוסיף פה קצת הזרת מסע למפגש הזה, וזה שבעצם אני הולכת לשתף עוד רגע מסך ולהראות את האתר, ואני אעשה כל מיני קליקים. יכול להיות שזה יהיה מהר מדי, כי אני רוצה ממש, הכנתי ממש הרבה הרבה מדי, אני צריכה גם לנשום רגע ולהבין שלא את הכל אנחנו נספיק במפגש הזה, אפילו שאני מאוד רוצה. אז קודם כל אפשר לעצור אותי ולהגיד שזה מהר או לבקש לחזור, אבל גם אני רוצה להסביר שהרעיון הוא כרגע לא להדריך, זה לא how to, זה יותר להראות מה יש ולהסביר את המשמעות של זה על הלימוד. יש לנו מלא דרכים כדי ללמוד בצעדים יותר איטיים את כל השימושים, וגם אחרי הערב, כשאני אחשוף את דברים העיקריים של ספריה, תמיד יש עוד מה לגלות, כי כמו שאמר משה, זה באמת אתר שרחב מן ים, ויש בו כל מיני אפשרויות ודברים לגלות. אז זה הדבר אחד. אז רק מסע שנייה, זה שספריה זה אתר דיגיטלי, מאגר דיגיטלי של ארון הספרים היהודי, ובעצם לכן אני הולכת להשתמש במילים שהן קשורות לעולם הזה, ואני לא יודעת, כל פעם שאני שוגשתי את קבוצה, אני לא מכירה אתכם, ואני לא יודעת איך להשתמש בזה מבחינת פוליטיקלי קורקט. תורה, ארון ספרים יהודי, טקסטים, מקורות, אני כבר מכירה את זה. אתם נראים לי קבוצה ככה פתוחה וערנית, ולכן לפעמים אולי אני אגיד ככה ולפעמים ככה,
אפשר גם לדבר על זה אם תרצו ולהעיר על זה, אבל זה אזהרת מסע השנייה, שאני אשתמש במשלבים שונים של יהדות ואולי משהו שהוא פחות בקשור לעולם התכנות, בקשר למקורות האלה. אז זהו, אז נצא לדרך. אז בואו נתחיל ישר משיתוף המסך ונראה מה זה ספריה, מה זה האתר שלנו. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה לשתף אתכם באתר הבית, מה קורה כשאתם כותבים ספריה בגוגל, אפשר ככה כמו שזה באנגלית, או ספריה עם א' בסוף בגוגל, אתם מגיעים לאתר הבית וממנו זה בעצם מציע לכם כל מיני כניסות לתוך האתר. אני כל פעם אצטרך להזיז את הריבועים שלכם כדי ללחוץ, אז סליחה אם תראו תנועות עם העכבר אצלכם. זה התפריט הראשי של ספריה, אוקיי? אתם יכולים לראות פה את הקטגוריות הראשיות של האתר, ועד כאן קל גם לעיניים, מאוד נקי וקל לעיכול, יש אולי גם אתרים מקבילים. משמעות היא שיש פה בעצם, רגע, אני אכניס משהו, שיש כאן קטגוריות שונות של ארון הספרים היהודי, של טקסט דיגיטלי שאותו אפשר לפתוח. אני רגע אתעכב רק על זה, לפני שאני עוד אראה משהו, ואני אספר על ספריה. אז ארגון ללא כוונות רווח, כי תמיד שואלים אותי, מי אתם, מאיפה אתם מגיעים, למי אתם שייכים? אז אנחנו לא שייכים לאף אחד. זה ארגון ללא כוונות רווח בארצות הברית, עוד מעט אנחנו נהיה גם חלק בישראל. ובאמת יש פה איזשהו רעיון או לקיחת אחריות או הבנה שכל העולם עובר לדיגיטציה, לנייד, למחשב, לאינטרנט, ולא יכול להיות שעולם הרוח היהודי, מקורות התורה, יישאר מאחור, ושזה חייב לבוא איתנו קדימה. עם כל העולם, המחשבה שלנו והמחקר שלנו והלימוד שלנו נמצא שם, איך יכול להיות שזה לא? יש לי כמה סיפורים על זה, אני לא אתעכב, אולי נחזור לשם לאחר מכן. את המיזם הזה הוגים שני אנשים, שני מייסדים משותפים, ברט לוקספייזר, שהוא גם מייסד וגם מתכנת ראשי בספריה בכל השנים, וג'וש פויר, וזה ב-2011. הם מתחילים עם זה, זה היה נראה מאוד שאפתני ויומרני, והם המשיכו עם זה, ולאט לאט, האתר הנראה היה אז נראה אחרת לגמרי, והם יצאו עם זה לדרך, התחילו עם דברים שהם קשורים יותר למקורות ליבה, ולאט לאט זה התרחב, גם מבחינת היקף הכותרים, וגם מבחינת כמות התרגומים, עוד ניגע בזה. ב-2017, האתר מושק בישראל, כשזה אומר מושק בישראל, זה אומר שכתוב תנ"ך פה ולא בייבל, וחיפוש בעברית, ובעצם כל הממשק הוא בעברית מסביב, ויש אנשי צוות בישראל ובעצם חשיבה על הלומדים והמשתמשים הישראלים שהולכים וגדלים בהתאמה. אוקיי, עכשיו אני רוצה רגע לדבר על מה זה אומר מאגר דיגיטלי. מאגר דיגיטלי, בשונה למשל, הכי קל לי להשוות את זה להיברו בוקס. היברו בוקס זה בעצם מאגר שבו יש המון המון ספרים, זה מאגר נהדר. באמת, מגיע לו כבוד מאוד מאוד גדול, אבל בכל מקרה זה מאגר של ספרים סרוקים, זאת אומרת שזה תמונות שאני לא יכולה לעשות איתם כלום, שום דבר. בעוד שמאגר דיגיטלי שלנו הוא מאגר שבו כל צו ותו מקודד. איזו שיטה? זה עובד בשיטה שנקראת OCR, זו שיטה אופטית חכמה, שבעצם מקודדת תמונה ותווים של מידפים סרוקים, בעצם לתווים דיגיטליים, ובעצם כך יש לנו כל המקורות הופכים לבעצם מאגר של נתונים, לדאטה, ואנחנו גם נדבר עוד שנייה למה זה חשוב לנו לאתר. עכשיו אני רוצה לשתף אתכם רגע בנתונים של 2020. אני מראה את זה דף מקורות של ספריה, ודרכו אני אראה לכם כמה דברים שרציתי לרכז פה. אז קצת ככה על שנת 2020 בספריה. אז כדי שתבינו לאן זה התפתח מ-2011, יש לנו 3.5 מיליון משתמשים ייחודיים. משתמשים ייחודיים זה אומר שיש, שאני נמצאת כל היום בספריה, אני נספרת פעם אחת. בעצם מספר ספירה ממוצעת לחודש. בואו רגע נשאר רגע על המספר הזה, מדובר בהמון המון המון אנשים שמשתמשים ולומדים ומוצאים מקורות
אייל, אתה ציינת את השימוש שלך בזה, משה, באמת וזה הולך וגדל, אז זה הכמות שבאמת כל הזמן עולה בהתמדה. אז מילים זה קצת פחות אולי מסביר לנו מה זה אומר, אבל שוב, הספרייה גם גדלה בצורה מטורפת, גם מבחינת המשתמשים, גם מבחינת הכותרים, וכותרים עצמם, וגם כמו שאתם רואים פה, 70 אלף דפים שיצרו משתמשים, זה 70 אלף דפים פומביים, יש הרבה יותר דפי מקורות, כמו הדף הזה שאתם רואים לפניכם, אני הכנתי והוא לא משותף לכולם, כי אנשים אחרים בלי שאני מדברת לא יבינו אותו, אבל יש כן הרבה דפים אחרים שאני משתפת שהם פומביים, וזה המספר 70 אלף, שבעצם יוצר קהילה שמשתפת ולומדת, ואני אדגים עוד דפים כאלה. קישורים בין מקורות, אז פה יש, שוב, זה מספר שאולי קצת קשה להבין אותו, אבל מדבר על קישוריות פנימית בין מקורות, ו-233 מדינות וטריטוריות, אז בסדר, זה שוב, זה מספרים מאוד גדולים, אבל כשרואים את זה במפה, ברור, ארה״ב וישראל הן יהיו מדינות המשמעותיות ביותר, שבהן יש את השימוש בספרי, אבל תתפלאו באיזה עוד מקומות בעולם יש, זה נורא מעניין לראות, ובאמת שזה ממש, יש שימוש מסיבי, וממש כל העולם. אז ככה זה קצת על ספרי ועל מה שאנחנו עושים. מה שאנחנו נעשה היום, או שאני אעשה היום פה, אני בעצם אספר על כמה תכונות מרכזיות שיש לאתר, ואני אנסה מכל תכונה או כלי להסביר איך זה משפיע באופן מהותי על עולם הלימוד. אני בחרתי ארבעה דברים להתעסק בהם, ונמשיך משם, יכולים לעצור אותי כמו שאמרתי, או למשוך אותי לשאלות אחרות. אני יכולה להמשיך פה בינתיים, או שאתם רוצים רגע לומר משהו, לשאול? קדימה, קדימה. קדימה, קדימה. אז אני רוצה לדבר על הזמינות שיש דרך האתר. אז קודם כל, העובדה שזה באינטרנט, ברור. שוב, יש פה עוד אתרים נוספים שעושים את זה, אבל זה לא רק שזה נמצא דיגיטלי וזה מחליף ספר שאני תקועה, ארון ספרים שאותו אני לא יכולה לקחת, ופה אנחנו יכולים לראות אדם ש... משתמש ולומד באוטובוס, אלא שזה גם חינמי. והדבר הזה הוא באמת מהפכה כשלעצמו. אין מגבלה של תקציב, אין מגבלה של כמה ספרים יש לי בבית, או אפילו תרבותית, אם הייתי רגיל לזה שיהיה ספרים בבית, כל אחד, אין תירוץ. כל אחד יכול לפתוח וללמוד. נכון, יש את העניין של ניצול זמן בתור ל... או כשאני אוהבת לספר על טיולים וסיורים שבהם משתמשים במקורות ופותחים אותם בלימוד. באופן אישי זה משמש אותי, אני לפעמים פותחת ולומדת דרך הנייד כשאני נמצאת בדרכים, אז זה באמת משנה את עולם הלימוד במובן הזה, שהוא יכול להיות איתנו ממש בכיף ובכל מקום. אז זה דבר אחד. ושוב, דיברתי על זה שזה גם להיות את כל דבר וגם פתוח מבחינה חינמית לכל אחד. ואנחנו רואים את זה בשטח, אנחנו רואים איך זה באמת הרבה יותר אנשים ומעניינים, שונים ובכל מיני הזדמנויות, כל מיני סיפורים של שימושים. בוא נדמיין רגע חיילים שרוצים ללמוד וזה עוזר להם. כמו שאמרתי, תור כזה או אחר, אנשים שרוצים לשלוף סידור, אז זה בהחלט. בחרתי לשתף כאן מקור בהקשר הזה, כי אנחנו עוסקים במקורות, וזה מקור שקיצרתי אותו מספר החינוך, שמדבר על המצווה שכל אחד יכתוב ספר תורה לעצמו, שנצטווינו להיות לכל איש מישראל ספר תורה. והוא מסביר את שורשי המצווה, וזה מסביר שנורא יפה בעיניי. משורשי המצווה, לפי שידוע בבני אדם שהם עושים כל דבריהם, לפי ההכנה נמצאת להם. ועל כן ציוונו ברוך הוא להיות לכל אחד ואחד מבני ישראל ספר תורה מוכן אצלו, שיוכל לקרות בו תמיד, ולא יצטרך ללכת אחריו לבית חברו. וזה נורא היה יפה בעיניי, כי יש בזה באמת משהו נכון, שהרבה פעמים אנחנו אומרים, טוב, יש בספרייה, או יש במקום אחר, אבל אם אין לנו לפעמים את הכלי או את הספר המתאים, אנחנו לא ניגשים אליו. והנה, יש את זה לכל אחד, ובאמת יש הרבה יותר שנכנסים, ואנשים, באמת זה לא נשאר רק לבני עלייה, או לאנשים שהם קרובים יותר לעולם הספר היהודי, אלא יש מגוון רחב יותר של לומדים, שמסוגלים להתמודד עם המקורות האלה. קיבלתי את זה לפני שעה, והכנסתי את זה לדף המקורות. זה מגוגל אנליטיק, שלחו לי את זה חברי הצוות שלי בספריה, על הטקסטים שהכי הקליקו עליהם במרץ האחרון,
משום מה, קריאת שנה על המיטה, זה מככב כבר כמה חודשים רבים בטקסט שהכי פותחים אותו, שזה מעניין, בישראל. שימו לב לרכת האילנות, עידות מזרח זה כנראה מה שאו גוגל או החיפוש בספריה אלה דווקא, שזה נורא גם יפה לראות, וכמובן סדר בדיקת חמץ. זה ממש הדגמה פשוט מהשטח של השימושיות שישים בספריה, ממש לבדיקת חמץ, לקריאת שמע ולברכת האילנות. אני רוצה להמשיך הלאה כדי להגיע יותר לפנים האתר, ואני רוצה לדבר על נגישות. אז דיברנו שאוקיי, שזה זמין וזה נמצא, אבל מה עושים כשנכנסים לאתר? אז מה שפה שמתי זה בעצם את הדף יומי של היום, שזה ירושלמי שקלים. אני יכולה לספר, אני לומדת את הדף היומי, ובאמת הירושלמי הזה קשה יותר מהדף יומי, שגם ככה הוא מאמץ בבבלי. ובספריה, הדף הירושלמי, כמו שאתם רואים פה, הוא מנוקד, מפותק, וגם שטיינזל שנמצא על כל הבבלי, נמצא גם על שקלים ונמצא בספריה. ולכן, אני אפתח את זה ואתם תראו, כשאני עושה קליק, אני יכולה לפתוח את הביאור, ובעצם אפשר ללמוד את זה, אני יכולה גם לפתוח את הטקסט המלא כדי שתהיה לכם יותר נעים בעין. אתם רואים עכשיו את המסך של הירושלמי כולו? כן, כן. אוקיי, בסדר. אז אתם יכולים לראות את איך שזה נראה, מאוד בהיר, מנוקד, נמצא לכל אחד. למי יש בבית ירושלמי כזה עם שטיינזל, ואני יודעת שזה חסר להרבה אנשים, זה בהחלט עוזר ומבאר. חוץ מזה, יש לנו מילון שהוא אמנם ארמי ואנגלי, אני מקווה שבקרוב יהיה גם ארמי ועברי. יש פה, אתם יכולים לראות שורת חיפוש, שבעזרתה אפשר להגיע לטקסטים שמחפשים, לשמות של מחברים, למקורות סביב נושא. אני מקליקה ספירת עומר ובוחרת פה מקורות סביב נושא, וזה כבר מכוון אותי לעוד מקומות. בקיצור, יש באמת הרבה אמצעי עזר שעוזרים לי להגיע ולטייל בין המקורות, ולא רק אומר לי, אוקיי, הנה פה הקטגוריות, הספורים מסודרים על מדף, תשתמשי, אלא יש לי כל מיני דרכים ועזרים כדי להשתמש בהם ולהצליח לצלוח אותם. ואני גם רוצה לקריא... אפשר להם משהו בקשר לחיפוש? כן. אני משתמש בספר כבר יותר משנה. החיפוש פה, למעט פרויקט פשוט, בפרויקט שזו את קובעת את המאגרים, כולל לצמצם. פה כאילו החיפוש על הכל, ואז מצמצמים. זה הפוך. אתה יכול גם... נכון, אתה קודם כותב, נגיד, משפט או מילה, ואז אתה עושה סינון. נכון, אני מכירה את זה. קודם כל, אם יש שערות ספציפית, אנחנו תמיד צריכים לשמוע, ואני חייבת לומר שהרבה פעמים מי שרגיל לפרויקט השוט, לוקח לו, יש איזשהו צורך להתרגל רגע אלינו ולהפך. אז... לא, התרגלתי, אבל עד שתפסתי את זה. בדיוק. אז כן, פשוט ממשק אחר. נכון. אני רוצה לומר עוד משהו לגבי ההנגשה והיכולת לעזור ללמוד, וזה תרגומים. אז פה בישראל זה הרבה פחות משמעותי, אבל צריך להבין שזו מהפכה ממש ממש גדולה בעולם. העובדה של המון, המון, המון כותרים מפה, גם לא רק תנ"ך, הם פשוט באנגלית, ויש גם לנו בתנ"ך הרבה תרגומים נוספים. רגע, סליחה. אז הנה, כשאני מקליקה ופותחת את ה... זה תרגומים לארמית, תרגומים מה שמתכוונים בשפה ישנה, ופה יש לי תרגומים לשפות נוספות. יש לנו שבעה סוגי תרגומים לאנגלית, זה כמובן עניין אידיאולוגי, איך לתרגם. גם בעברית יש כמה אפשרויות, גרמנית, פרסית, אני נורא נורא אוהבת, כמובן את התרגום ליידיש, מאוד מוצא חן בעיניי. הדבר הזה, אז בתנך יש הרבה שפות, אבל תחשבו שיש לנו ספרי חסידות, שוטים, באמת, כל כך הרבה דברים שפתאום פתוחים, שלא לדבר על גברה, ומדרשים שפתוחים באנגלית חינם לכל אחד וכל מקום, זה יוצא מן הכלל, וזה באמת מהפכה ברמת היכולת של יהודי בכל העולם ללמוד. אני רוצה, רגע, אז אמרנו שאני אדבר רגע על המשמעות של זה, אז אמרתי כבר דברים תוך כדי, אני רגע מוסרת את השיתוף כדי לא לעייף אתכם, ואנחנו כבר אני אשתף שוב. אז באמת, מי שלא מוקף בספרי העדות במרחב של החיים שלו, אז זהו, אין יותר תירוץ, כמו שאמרתי כבר קודם, הוא לא מנוע
מלצלול לעומק שלם. זה פתוח וזה אפשרי ואפשר לעשות את זה. ואנחנו רואים שזה באמת נכון, שהרבה יותר אנשים מתנסים, אולי שהרגישו, או שהם באמת היו חסומים מהיכולת לגשת לספרים ולמקורות האלה, או שהם הרגישו שהם חסומים, ולא עוד. אנחנו רואים הרבה הרבה יותר אנשים שלומדות דף יומי, זו מהפכה גם תרבותית, אבל גם יש את האמצעי לזה. ואנחנו רואים כל מיני, קודם כל בכלל, הלימוד בדף יומי באמצעות שטיינזלץ דרכנו, הוא מטאורי. זה באמת דבר מדהים, ואני ממש חושבת שזה גאווה להיות חלק מהדבר, וקודם כל המפעל של הרב שטיינזלץ, אבל שדרך ספרי הוא מקבל תעודה כזאת, זה בהחלט דבר נפלא. אבל יש דוגמאות גם פחות קלאסיות ומגוונות מאוד. התורה היא אינסופית, והמקורות הם רחבים מן ים, וכך גם האהבות והעניין של האנשים מה ללמוד ומה הם מגלים. קיבלנו איזה מייל מאדם ממשתמש שלומד בקטלוניה, שכתב לנו תודה כי הוא נעזר לפרשנות ואיך שהוא לומד שם, זה היה נורא מעניין לגלות. מייל ממשתמש פה בישראל שגילה דרך ספריה את מדרש ספר הישר, זה בכלל סיפור, מה זה המדרש הזה, מימי ביניימי, זה סיפור אחר, אבל הוא גילה את זה, ונכנס לעומקו וכתב לנו על זה, אז לפעמים אי אפשר לדעת מה יהיה השידוך הנכון בין לומד וכותר, ודרך ספריה זה יכול לקרות הרבה יותר. ועוד סיפור שאני אספר בעניין הזה של נגישות של ספריה, זה על תלמיד, אני פשוט אראה לכם את זה. אז היה תלמיד, אני הלכתי לראות את מורה וכיתה, שבעצם רצו לעשות איזשהו, הם היו בכיתה חטא או תת, עוד מעט אני, תת, בתיכון גבעת ברנר. זו כיתה שאין לה, הם לא דתיים, ולכן גם לימודי היהדות שלהם הם קצת עם איזשהו חסך שם, בשיעור תרבות יהודית ישראלית, והמורה החליט שהוא רוצה, אחרי זה אולי אנחנו נחזור לפרויקט הזה שוב, שהוא רוצה לעשות איתם פרויקט דרך ספריה. אני באתי לפעם הראשונה כדי לעזור לו לעשות להם חשבון משתמש, הם היו כיתה של 30 תלמידים, כיתה רגילה, לא מכוננים ולא כלום, כיתה רגילה עם כל הבעיות שיש בכיתה רגילה, הקשב וכולי וכולי. ובשיעור הראשון אני חשבתי שאין לזה סיכוי. זאת אומרת, זה היה כל כך קשה רק לצלוח את הכניסה ולהבין מה זה ספריה ולעשות את החשבון משתמש, אני באמת לא ראיתי לאן זה הולך. אחרי ממש לא הרבה זמן, ברמת החודשיים, לא יותר מזה, באתי לשם שוב, והם כבר עבדו, הם כבר יצרו דפי מקורות בתוך ספריה, ועל ידי זה שהמורה הכין להם התחלה, מקור ושאלות, ומשם הם המשיכו. והם עשו כל פעם איזשהו סיכום, וממש, ממש התרגשתי לראות את ה... הם למדו את משנה שבאבות, רגע, כל... רגע, אהבה תלויה בדבר, רגע, נמצא את זה. פרק ה'. נכון, כי החיפוש גילה לי. אז נכון, בסדר. אז בעצם הם למדו את המשנה הזאת, ולפי התקדמות של התלמידים, המורה לפעמים התגר או נתן להם עוד שאלה. והם דיברו על זה במליאה של בסוף הכיתה, ואז התלמיד, אחד התלמידים נעמד, והמורה מבקש לנו לשתף את מה שהוא פתח בספריה ולמד, בוא נקרא רגע את המשנה הזאת, כל אהבה שהתלויה בדבר, בטל דבר, בטלה אהבה. ושאינה תלויה בדבר, אינה בטלה לעולם. איזו אהבה תלויה בדבר, זו אהבת אמנון ותמר. ושאינה תלויה בדבר, זו אהבה דוד ויונתן. אני עושה קליק, ואני פותחת את ברטנורה, וברטנורה אומר ככה, כל אהבה שהיא תלויה בדבר בטל. זאת אומרת, מה הוא עושה? הוא מחלק את המשפט אחרת. אם אנחנו רואים פה המשנה מנוקדת ומפוסקת, ולכן זה קצת צריך לעלות על זה שהוא קורא את זה אחרת. הוא לא אומר כל אהבה שהיא תלויה בדבר בטל דבר בטל אהבה, אלא כל אהבה שהיא תלויה בדבר בטל, בטל אהבה או משהו כזה. הוא קורא את זה אחרת. ואז הוא אומר, אהבה שהיא תלויה בדבר בטל, שאינו מתקיים, הדבר בטל, מה זה דבר בטל? דבר שאינו מתקיים. כשהתבטל הדבר שהיה סיבה לאותה אהבה, גם אהבה בטלה. וכל אהבה שאינה תלויה בדבר בטל,
אלא בדבר קיים, זאת אומרת, כל אהבה היא תלויה בדבר, אבל יש אהבה שתלויה בדבר בטל, ויש אהבה שתלויה בדבר קיים, כגון אהבת הצדיקים וחכמים אינה בטלה לעולם. כשם שהדבר שהוא סיבה לאותה אהבה אינה בטל, כך אין אהבה בטלה. עכשיו, אולי אתם יודעים, רגע, יש פה מקום בכלל לדבר על נושא, על אהבה ועל על אהבה שאינה תלויה בדבר, ואם יש דבר כזה אהבה שאינה תלויה בדבר, שזה דיון מרתק לנהל ומרתק לשמוע תלמידים, אבל כשהוא בעצם דיבר על זה והעלה את השאלה הזאת, דרך ברטנורה זה היה מדהים לראות את זה. הוא עמד, הסביר, הראה איך הוא קורא את זה אחרת, הראה את הגישה שלו, ואני באמת לא האמנתי, אני לא האמנתי למרנה קודם כל, כי זה היה חידוש בשבילי, ברטנורה הזה, וזה היה קריאה אחרת ומחדשת של המשנה עצמה, ואז רגע שהקשבתי את זה, אני אמרתי, רגע, אותו תלמיד בכיתה ט' בגבעת ברנר, לימד אותי את זה. אז הנה דוגמה לנגישות, שבעצם יכולה לקרות עם הנחיה אולי של מורה, אבל אפשרית ומעניינת ומייצרת חידושים ולמידה מעניינת. אני יכולה לעבור לנושא הבא? אפשר לפריע עוד פעם? כן, בוודאי. אני לא נרשמתי עד היום, מה ניתן לי לרשום? אין בעיה, אז אפשר להירשם. אני גם יכולה לעזור באופן אישי בסוף הזום הזה. זה נמצא בצד שמאל של המסך אם אתה במצב של עברית, ואם צריך עזרה, בסוף הזום אנחנו נעשה את זה בדקה אחת. לא, הבנתי, אבל מה נותן לי הרישום? מה נותן הרישום? הרישום נותן לך בעצם להיות אקטיבי, ולסמן דברים שאתה מעדיף, לשומר לך את ההיסטוריה, וזה מאפשר לך, זה הדבר הכי חשוב, ליצור דפי מקורות. ואנחנו ממהר כדי להגיע לשם. אני, אוקיי, את כבר אתה תראה, האמת היא שזה דומה לדף שאתה תראה עכשיו כשאני אשתף, זה בעצם ליצור דפים, פה זה דף שמשמש אותי פה כדי לדבר איתכם, אבל זה יכול להיות דף הרבה יותר, עם הרבה פחות תמונות ויותר מלל שתיצור, ואני אדגים את זה. רק אני אסכם את הנגישות, אז דיברנו על הנגישות, זה היה הדף היומי של היום, כדי להראות איך אני יכולה ללמוד ירושלמי בקלות, אנחנו ממשיכים לנושא הבא, לקישוריות. טוב, אז זה נושא אהוב עליי במיוחד, וגם התמונה הזאת אהובה עליי במיוחד, משום שאני חושבת שזה אחד, אולי אחד, זה כוח הקסם של ספריה בעיניי. אז כשהסברתי בהקדמה על מהי ספריה, דיברתי על הסריקה האופטית שזה הטכניקה, הטכנולוגיה שאיתה ספריה משתמשת כדי להעלות את הכותרים, OCR. ובעצם דיברנו על זה שכל תו ותו מקודד, ושיש לנו כל המקורות הופכים להיות מאגר של נתונים. התייחסתי גם בקצרה לחיפוש של האתר, לשורה של החיפוש, וקצת ככה ראיתם שאני משתמשת בה. אבל עכשיו נדבר על הכוח קסם שבעצם בזכותו, בזכות המאגר נתונים הזה, ובזכות האלגוריתם שהמתכנתים של ספריה בנו, יש קישוריות בין מקורות שונים. אז ראיתם אותי פותחת את ברטנורה ואת שטיינזלץ, וזה בעצם הקישוריות הזאת, ואנחנו נראה אותה ככה, נשחק איתה עוד קצת, אז אני הולכת רגע לכאן. אז אני עכשיו אראה אותה באופן, ואני אראה אותה פעמיים. פעם אחת נעשה את זה ככה ממש מהיר, אני אפתח את ספר בראשית, אני אלך את בראשית א', סתם, הייתי יכולה גם להישאר שם. אני מקליקה, יש לי פה סרגל של קישורים, קישורים הכוונה לא לינקים לאתר אחר, אלא בעצם מקורות שנמצאים בתוך המאגר, והם קשורים לפסוק שאצלי עכשיו מודגש באפור תחלת כזה, אתם רואים את זה אפור אני חושבת, הפסוק שעכשיו אני עומדת עליו, יש עליו 415 מפרשים, זה מספר מאוד גדול בגלל שזה פסוק א' בבראשית, לפעמים זה במקומות אחרים, זה פחות פופולריים, זה יהיה קצת כמות קטנה יותר. שבע מקומות בתנ״ך שהם קשורים, זה קשור למילה ראשית, כי אני כבר מכירה את זה, תרגומים לארמית, משניות שקשורות לפסוק הזה, רק לפסוק הזה, תראו כמה יש, אני ארד למטה ותראו שיש עוד. אוקיי? כל הסרגל הזה, זה סרגל שבעצם מתייחס לעולמות, מקורות, למידה שיכולה לצאת מהפסוק הזה מאלף אלף ובראשית. עכשיו בואו נשחק עם זה קצת. אני פותחת, ואני יכולה לבחור איזה פרשן אני רוצה לראות. יש לי פה שלושה דיבורים מתחילים ברש"י.
והנה רש"י מפורסם הראשון על התורה, אני יכולה לקרוא אותו ככה ולהמשיך סייד בי סייד עם רש"י, ואני יכולה גם בעצם את הרש"י הזה לפתוח, ובעצם להמשיך את הקישוריות עליו. זאת אומרת, שכשאני עושה קליק על הרש"י הזה, נפתח לי הסרגל שוב. ועכשיו אני רואה באמת קישורים במספרים קצת יותר קטנים, אבל עדיין, מה זה אומר הקישורים האלה? זה אומר פה פרשנים שמתייחסים לדיבור המתחיל הזה של רש"י, וכן הלאה. ופה למשל, אני יכולה להיות מדרש, הרבה פעמים רש"י, הפירוש שלו, אם באופן ברור שהוא מצטט, או באופן פחות, שזה נראה כאילו זה פירוש שלו, אבל בעצם זה פירוש מדרשי, יושב על מדרשים, אז אני פה יכולה לראות באיזה מדרש הפירוש שלו לקוח, ופה זה מילקוט שמעוני, וכן הלאה. ואני יכולה להמשיך לאין סוף של למידה, וחקירות וסיבובים. אני אראה את זה שוב, ובחרתי לראות את זה דרך שיר, אני מכתבת שיר המעלות. שיר המעלות בשוב שם שיבת יונינו כחמים, בגלל שיום העצמאות קרב. אז הנה שיר המעלות, ושוב על עוני ישיבת ציון, היינו כחולמים, שזה באמת מזמור יפהפה. וכמה דברים שאני כזה, אני שיחקתי אליו קודם, הייתי צריכה לעצור את עצמי מהטיול שלי, וזה באמת מה שקורה, קצת נאבדים בתוך הכישורים, ומגיעים לכל מיני מחוזות, ואני אראה לכם כמה דברים שאני פתחתי, ואתם מוזמנים לחפש במקביל, או בזמן אחר, ולראות איזה דברים תמצאו. אז אותי מאוד מאוד סקרן הביטוי, היינו כחולמים, אני חושבת שהוא ביטוי יפהפה, ועניין אותי איך מתייחסים אליו. אז פה ראיתי את הרד"ק. שהרד"ק אומר שהיינו כחולמים, כחלום יעוף בעינינו, צרת הגלות מרוב השמחה שתהיה לנו בשובנו לארצנו. כן, תרשו, אדוני אבי, זכרונו לברכה. אז בעצם מביא את פירוש של אבא שלו לפסוק הזה, ואומר שהיינו כחולמים, זה כשתהיה שיבת ציון, כל אותם 2,000 שנות גלות ארוכות, יראו בינינו כחלום יעוף, כי היינו חייפת לעומת השיבה. עכשיו, מעניין, הסתובבתי ככה בין הקטגוריות השונות, ויש בגמרא סיפור מאוד מאוד מפורסם על המשפט היינו כחולמים. מי רוצה לשלוף אותו? מה הסיפור? אז הסיפור הוא כמובן על חוני המעגל, שכל ימיו היה מצטער על מקרא הזה, אומר, מה זה היינו כחולמים? יש מי שישן 70 שנה כמו בחלום, למה 70 שנה? כי הוא ידע, כי שיבת ציון של בבל, זה בעצם הגלות בבל, הייתה 70 שנה. הוא לא ידע אז שתהיה גלות הרבה הרבה יותר ארוכה. והוא אמר, זה היינו כחולמים? הגלות היא כמו חלום של לילה אחד, זה לא יכול להיות, ואז ממשיך הסיפור של שיעורי אדם שנושא חרוב וכו'. אז זה היה יפה לגלות את זה פה, אבל מה שהיה בעיניי עוד יותר יפה, זה היה לראות את המקבילה שלו בירושלמי. שם יש סיפור אחר על מה שהוא רואה כשהוא מדבר את אותה שאלה, שהוא מצטער על אותו פסוק וחולם 70 שנה, ושם דווקא במקום חרוב יש סיפור שקשור לאור במקדש, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, ואני אגיד שגיליתי את זה, שזה ממש סיפור מקביל, לבבלי סיפור קצת נגמר פסימי לגבי חוני המעגל, ודווקא בירושלמי הוא אופטימי. חדווה, יש תרגום לתלמוד הירושלמי הזה? אז לטענית עכשיו אין, בגלל שכרגע זה לפי הקצב של הדף ימי, אני כן אומר שממש ממש בקרוב, כל הירושלמי עולה מחדש לספריה, כולו יעלה מפוסק מנוקד עם ביאור, ומקושר לכל המאגר באופן יותר מעודק, אז זה ממש קורה לרגע, אז במקרה הזה לא, אבל יש לי פתרון בשבילך למקרה הזה הספציפי, כי גם אני חיפשתי, וזה מה שמצאתי כששוטטתי, וזה היה בעצם לחפש דפי מקורות, וכבר אנחנו נרחיב על זה יותר, שבעצם מצטטים, משתמשים וחוקרים את הפרק והפסוק הזה. וכאן, כשחפשתי דפי מקורות, אז מצאתי את הדף מקורות הזה, שאני רואה שזה מביא אותי ישר למקום שמצטט את התהילים, את המזמור הזה, ופה אני כבר רואה מה הדף מקורות עושה. אני מקבלת פה תמונה מהגדת ונצח, כל המושג של מקורות הוא מתחיל כבר להתרחב. יש לי פה הנחיה, שאלות והסברים, אני מרפרפת ולא מתעכבת על זה, אבל אתם יכולים כבר לראות בעצמכם, זה דף של מדרשת, אם לא אמרתי, והנה פה הסיפור מתורגם ויותר בהיר מהתלמוד הירושלמי,
ואני חייבת להראות משהו שנמצא אחרי זה, שהיה לי נורא, נורא מעניין לגלות, וזה היה סיפור על הפרוכת שעטפה את ארונו של הרצל, שגם הפסוק הזורים בדמעה ברינה יקצרו מתוך המזמור נמצאים על הפרוכת, וגם פסוקים מחזון העצמות יבשות, ויש שם סיפור שלם שאני לא הכרתי על הפרוכת, שנעלמה והובאה כשהביאו את קברו, וזה סיפור מאוד מאוד מעניין, ואתם יכולים לראות אותו פה בדף הזה, או אחרי זה בכל מקום אחר, אז לי זה פשוט שוב, יצאתי מהמזמור, תראו לכמה מחוזות שונים ואחרים, זה היה לי פשוט נפלא, והנה איזו דוגמה לקישוריות הזאת, שהיא באמת, היא פשוט נהדרת מבחינתי, היא מסוכן אצלה, זה הזמן. כי אני נאבדת בתוכה, באמת למרחב של עולמות אינסופיים. אז אני רוצה להראות משהו גם יפה לגבי זה. ראיתי את התמונה הזאת, אבל התמונה הזאת היא תמונה הרבה יותר מגניב, היא לא תמונה, היא כלי. ואני אשוויץ בו. אני יורדת כאן למטה, זה נמצא, אתם גם יכולים להגיע לה, זה נועד לשימושכם באתר, ובעצם זה נמצא בתרשמים גרפיים באתר. מהתפריט הראשי הגעתי ללחצן למטה, תרשמים גרפיים. עכשיו בואו נגלה מה זה הגרף הזה. אוקיי, כדי שנראה את כולו, אולי נצטרך להקטין את המסך, בואו נראה. ניתן לו לעלות. רגע, ואם זה לא יעלה עכשיו מהר, אנחנו נוותר על זה. או שתרפרשי, אולי זה יעבוד. כן. טוב, אני אעשה רפרוש אחד, ואם לא, אז אנחנו נוותר, כי יש לנו הרבה מה לעשות. טוב, לא נורא. צריך שיהיה איזו שאיפה שלה, נכון? אז בסדר, אז אני מבטרת על זה, אבל אני כן שולחת אתכם, אני אולי אשלח גם קישור אחרי זה. אני שולחת אתכם לחקור את זה, ואני אגיד למה. רגע, לא. אני אראה לכם את זה פה. בעצם מה שזה מאפשר לי, זה מאפשר לי לשחק ולראות באופן גרפי. פה זה כל ספרי התנך, כחול זה תורה, כתום זה נביאים, ירוק זה כתובים. וכל אלה זה כל המסכתות במקרה הזה של הבבלי. יש אפשרויות גם ספרים אחרים. וזה נראה לי את כל הקישורים בין המסכתות וספרי התנך, שכל דבר כזה הוא לחיץ. זאת אומרת, כשאני לוחצת למשל, וכשאני הייתי מטיילת, הייתם רואים שהעובי של הקווים משתנה. וכך אני יכולה לראות איפה יש קשר עבה, ואיפה יש קשר מינורי, אם בכלל. למשל, מסכת מגילה ואסתר, הם יהיו בקשר מאוד משמעותי כמובן. אני יכולה ללחוץ על הקו הזה, ולראות את הקשרים בפנים, לראות איזה דף מצטט מאיזה חלק בתנך, ואז לפתוח את, את הפסוק הזה משם. זה נהדר. ובעצם מה שזה מראה, למה אני מראה כדי להשוויץ בזה? אני רוצה להראות איך אפשר להשתמש בנתונים, איך כשהמקורות הופכים לנתונים, אפשר לעשות איתם הרבה מאוד דברים, ולראות איתם בכל מיני צורות. במקרה הזה זה תרשים גרפי שמאפשר מבט על, אבל חוץ מזה אפשר לעשות עם זה עוד המון המון דברים, כמו הקישוריות שמאפשרת דרך אלגוריתם לחבר בין הקישורים, וכמובן בגלל שיש לנו קוד פתוח בספריה, יש אנשים שבעצם משתמשים בזה לאפליקציות שונות שהם מחברים, ויש כל מיני דברים שעושים עם זה לתפילה והקשר לעברי גוף, למוזיקה ומקורות, אין סוף של דברים שאפשר לעשות ברגע שאנחנו מעבירים את זה בעצם לנתונים. הוספתי בהקשר הזה את המקור הזה, ובואו נקרא אותו, כי אני חושבת שהוא מאוד יפה, ואני אסביר גם למה חשוב לי להוסיף כאן מקור. אז חתכתי את זה מתוך המקור, מתוך המדרש השלם בשיר השירים רבה, שתברך בחרוזים, בשעה שהיו חורזים בדברי תורה, או מדברי תורה לנביאים, או מנביאים לכתובים, והאש מתלהטת סביבותיהם, והיו הדברים שמחים כי נתנתם לסיני. והיה חשוב לי להביא את הדברים במקור, דווקא, כי אני רוצה לומר משהו על זה, הקישוריות, אני בטוחה שאתם יודעים את זה, אבל אני רוצה אז לומר את זה. הקישוריות וכל הדבר המגניב הזה של לפתוח מקורות בקליק, זה לא המצאה של ספריה. כי זה נורא, אנחנו נורא מדברים על דיגיטציה ועל לימוד של המחר והעתיד. לא, זה נכון שזה מתקדם, אבל זה בעצם הקשבה ללימוד עתיק, ללימוד של העבר, למהות של הלימוד הבית מדרשי, ואותה להביא לאתר, אותה להביא לדיגיטציה. ההקשבה לזה היא מה שקורית פה באתר, וזה חשוב לי
לעמוד על זה, ולדעתי זה הקסם של הדבר הזה, שהוא מבטא משהו מאוד מאוד טבעי, שפשוט יצא לפועל דרך הקישוריות הזאת באתר. אני מגיעה לחלק האחרון, לפני השאלות שלכם, אלא אם כן מישהו רוצה לשאול משהו כרגע. אוקיי, אז נהדר, אז אני ממשיכה. האם תוכלי, גם אם לא תכננת מראש, להציג את הפיצ'ר החדש של כתבי יד של המשנה? בוודאי, בשמחה. משנה וגמרה, כן. אוקיי, אז אני פה. אני אראה את זה בשמחה. אני אגיע רגע לדפי מקורות, משה, ואז אני אראה את זה ברשותך. אז דבר אחרון שאני רוצה לדבר עליו זה לכתוב תורה. אני התלבטתי קצת, כי הרגשתי, אני מרגישה שלהגיד לכתוב תורה זה מאוד מאוד יומרני, אבל בכל זאת אני רציתי למשוך את תשומת לבכם. אנחנו קוראים לעצמנו בספריה ספרייה חיה, Living Library. ובאמת הסיבה היא שאנחנו לא רוצים להיות, ואנחנו גם לא כאלה, אם אני אגיד את זה בצורה הכי בוטה כדי להיות ברורה, בית כברות למקורות. זה לא הרעיון. זה לא מה שאנחנו רוצים להיות. אנחנו רוצים להיות ספרייה שהיא חיה. החיות שלה באמצעות הכישוריות מאוד באה לידי ביטוי, כי הכישוריות מייצרת אין סוף של לימודים ואפשרויות. אבל חוץ מזה, אנחנו רוצים שהמקורות האלה יהיו רלוונטיים, ושיצרו בהם ושימשיכו לכתוב דרכם. ולכן, חוץ מהמקום של ללמוד, אי אפשר ביהדות, בבית המדרש, שיהיה ללמוד בלי ללמד. זה חייב לבוא ביחד או עם יצירה של התורה, ובאמת אצלנו בספר יש אפשרות ליצור דפי מקורות. הדף הזה שאתם רואים לפניכם הוא דף מקורות, אז כרגע הוא דף מקורות שהוא משמש אותי לטובת ההרצאה הזאת, אבל פה עשיתי כישורים שהכנתי את זה, אז זה הכישורים ששלפתי שאני רוצה להראות לכם, אבל זה נורא קשה לבחור. אמרנו 70,000, יש המון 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 סיפורים ודפי מקורות ודברים שאפשר לעשות שלומדים שונים. ממקומות שונים בחיים שלהם, רוצים לגשת למקורות וליצור כל מיני דברים. אז התחלתי מיורם גלילי, שהוא מורה נהדר והוא חבר, ופשוט אני רוצה להראות איך הוא עושה שיעור וחזרה לתלמידים שלו. זה פשוט שיעור שהוא מעביר באמצעות דף מקורות, זה נורא, מסביר נורא נורא בצורה בהירה, אתם יכולים לראות את השפה, זה פשוט שיעור לתלמידים. אני ממשיכה. זה פרויקט שהוא בתחילתו, אמצעו, יאיר טיקטין, אבל הוא מרשה לנו, והוא עובד גם עם ספריה עכשיו בשביל, אנחנו עוזרים לו להפיק את הפרויקט הזה, אז אני גם מרשה לעצמי להראות. הוא יוצר בעצם דף מקורות לכל מקטע של שביל בישראל, אז הנה פה אתם יכולים לראות, בחרתי את חור בתחוממה, והוא כותב, גם על המקום ועל הגיאוגרפיה ועל הסיפור של זה, וגם משלב בזה מקורות. תחשבו רגע על זה, איזה יופי זה. ללכת לשביל ישראל ולפתוח פשוט בנייד את הדף הרלוונטי, דף מקורות הרלוונטי, ולפתוח אותו. רגע כשאני מדגימה את הדף של יאיר, כמה דברים חשובים להגיד על דפי מקורות שאני לא אמרתי, עכשיו אני חושבת על זה שזה אולי לא מספיק ברור. אז קודם כל, דף מקורות הוא אינסופי. למה? אחד, כי גם כשיש לי פה פסוק אחד שאני מקבלת כמקור בדף מקורות, תמיד אני יכולה לעשות עליו קליק, ולפתוח את כל הכישורים ולצאת ממנו לאותה דרך אינסופית שראינו מקודם. אני גם יכולה להגיע לקונטקסט. זאת אומרת, אם אני אלחץ פה, אני אגיע להקשר המלא, למקור המלא, ואני יכולה לקרוא את כולו. חוץ מזה, יש לי פה כתובת, ואני יכולה לשתף בוואטסאפ, במייל, בפייסבוק, בכל מקום, זה נורא נורא קל לשיתוף. אני אפילו, אם אני מנהלת את הדף או כותבת אותו, אני יכולה לפתוח אותו לעריכה, ואנשים אחרים יכולים גם לכתוב אותו יחד איתי. וגם, כמו שראיתם, דף מקורות מאפשר מדיה, אז פה ראיתם תמונות, וגם אצלי ראיתם תמונות, אבל אפשר גם להכניס פרטים, אפשר להכניס שמה, ובעצם כל ההגדרה של מהו מקור מתרחב להרבה הרבה יותר אפשרויות, והלימוד באמת נהיה רחב כל כך וגמיש. עוד דוגמה לדפי מקורות, הנה דוקטור מירי שליסל, יו"ר המזכירות הפדגוגית, העבירה פה וובינר אצלנו בספריה, וזה דף המקורות שלה, שבו אפשר, הנה,
כמו שדיברנו על שירים מוטמעים, אתם יכולים לראות פה, את ירושלים של זהב, והדף הזה פשוט שותח את המקורות שיש בתשתית של השיר, זה דף נפלא שלה, אז זו דוגמה נוספת. אני סוגרת כדי לא להתבלבל מהחלונות. רגע, אוקיי. לקראת יום הזיכרון שהתקרב, בחרתי לשתף גם בזה. זה דף שכתב ישראל צדוק מהצוות החינוך שלנו בצפריה, ולזכרו של ארז אורבך, זכרונו לברכה שהיה אחיין שלו. ואפשר לראות גם את זה באתר. באמת, מרחב שלם של נושאים, סיבות לצאת מהם לכתיבה, זה באמת ממש אין סופי. אני יכולה לספר על עצמי שאני כתבתי לכבודה של הבת שלי שנולדה, וסברנו למה קראנו לה הדס, והנה אפשר לראות הדס מרים, אפשר לראות ממש את המקורות שבחרנו כדי להסביר את זה, וגם אני אשתף, שוב, אני... אם אתם פה, אז כיף לי להשוויץ. זה שם המשתמש של, של הבן שלי. רגע, סליחה. הנה. אוקיי. לא, רגע, סליחה. בערי זה הבן שלי, אני מגיעה לדף שלו. הנה, זה החשבון שלו. והוא כותב כל שבוע. דף מקורות. זה אפשר לראות שזה במילים שלו, הוא כותב, והוא בכיתה ו', וזה ממש, אז נכון, הוא מונחה, אמא שלו עובדת בספריה, וזה קצת לא הוגן, אבל זה הולך ומשתחל, וזה פשוט נפלא. אז אני מראה את זה כדי לראות שזה באמת יכול להגיע לכל מיני כיוונים, כותבים שזה דוקטורים באקדמיה, וילדים, ומשפחתי, ולאומי, ומכל כיוון. באמת אין סופיות של כתיבה, ומשה, כשאתה אמרת מקודם שבאמת יותר לשתף מהאקדמיה אל המאגר שלנו, אני ממש מחזקת את זה ואשמח לראות את זה יותר, ואנחנו פה בשביל לעזור לזה לקרות, כי אנחנו באמת רוצים שהמאגר, שאני באמת מאמינה בדפי המקורות האלה. חשוב להגיד שהרבה מדפי המקורות בהתאם למספר הכניסות לדפים, אפשר לראות את זה בגוגל. המון אנשים נכנסים ישירות לדפי מקורות בגלל חיפוש בגוגל. הם מחפשים איזושהי מילה שהיא מתויגת וקשורה לדף מקורות, אם זה מדרשת או כל נושא אחר שהוא מתויג לנושא מסוים, וככה באמת אפשר להגיע לאין סוף של לימודים ומקורות. אני באופן אישי הגעתי להמון מקורות שבחיים לא הייתי מגיעה אליהם, אפילו דרך ספריה, בלי שדף מקורות היה חושף אותם לפניי. זהו, אז אני אומר עוד מילה אחרונה על דפי מקורות, ומשה, אני אראה את הכתב יד. עוד מילה אחרונה על דפי מקורות, זה באמת החיבור, וזה אני חושבת מיוחד לישראל לעומת ארצות הברית, זה חיבור בין יהדות לתרבות ישראלית, שא', מבחינת צורך, אני רואה את זה הרבה יותר חזק בדפי מקורות הישראלים, פשוט אני רואה איך שאנשים שכותבים כל הזמן הולכים לשם, לשירה, או כתובה, או ממש לשירים, וממש יש חיפוש, או ציטוטים של ספרות וכולי, ממש יש חיפוש אחרי החיבור הזה כל הזמן, וזה באמת מייצר עוד מפגש או תורה, שממש מתחדשת פה בישראל, וזה דבר נפלא לראות. משה, אני מקיימת את הבטחתי. אז רגע לפני שאת מקיימת את הבטחתך, אני כבר... יש לי עוד שאלה לשאול, וגם... כן. לי יש המון דפי מקורות ודברי תורה שהכנתי בעבר. הכנת דף מקורות היא לפעמים מלאה ומתישה. אז אפשר יהיה לפתח איזשהו ממיר כזה, שמזהה בעצם את המקורות שמצוטטים בתוך הדף, והופך אותו לדף בפורמט ספריה. אני אשמח לדבר עם אנשים ברמת התכנות אצלכם על הרעיון הזה. זה דבר אחד. את מבינה? לא. לגמרי מבינה, מברכת על זה, מתפללת לזה. אוקיי. אני, זה דבר ראשון. דבר שני, יש לי שאלה קצת לא קנטרנית, אבל בררנית ומוטרדת. כדרכם של רשתות חברתיות, הביקוש העולמי
הוא מעצב את פני הרשת. וכאן הביקוש העולמי הוא בא בדרך כלל משומרי תורה ומצוות אורתודוקסים, אם כי לא רק, את בדיוק ציינת את זה לגבי הישראלים, לגבי התרבות הישראלית שממש נוכחת בתוך ספריה. והשאלה היא, האם עולים לספריה גם חומרים שנכתבו על ידי רבנים רפורמיים, קונסרבטיביים? רבניות. רבניות כמובן. כששוב, יכול להיות שלא עולים כי אין יוזמה, השאלה מה יקרה אם תהיה יוזמה. ואני רוצה עוד להוסיף, מלומדים נוצריים שעוסקים למשל במקורות יהודיים. אוקיי, אז אני אענה באופן אחד. לגבי הקשר לנצרות, אז קודם כל אנחנו יודעים שהוא קיים, כי אנחנו גם ממילים שנשלחים וגם ממיפוי מאיפה הדברים נפתחים. והוא קיים באופן גלוי יותר בארצות הברית, והיה איזשהו גם פרויקט בין דתי, שהוא היה שוב דרך ארצות הברית, זה היה קשור, קוראו לזה ספריה פור דמוקרסי, זה היה קשור גם לאסלאם, ויצרו איזשהו משהו. זה באמת באמת שאלה כמה לשים את זה בקדמת הבמה מבחינתנו. זאת אומרת, האם אנחנו מפסידים בזה, משתמשים שילמדו, וזה יהיה להם כבר מדי חורה ומקשה להם להכיל את היכולת ללמוד עם השיתוף של עוד דתות, וזו שאלה, זאת שאלה באמת קשה. בואי נגיד ככה, השאלה של להסתדר בינינו היהודים בתוך ארון ספרים יהודי אחד עם גבולות שלו, היא קשה גם כך. מה זה קשה? קשה מאוד, ולכן התשובה לשאלות האלה אצלנו היא אף פעם לא תהיה חד משמעית. יש משהו קצת פלואידי בכתבות. אתם מוזמן לחפש כולכם, הרבה דליה מרקס, נמצאת אצלנו, אני באופן אישי, עשיתי את הדפים, יש הדפים נהדרים, נפלאים, בספריה, וחוץ מזה יש הרבה רבות אחרות, כמובן רובן יהיו אנגלוסקסיות. הסיפור של קונסרבטיבים ורפורמים הוא לא שאלה, כשמדבר בהקשר של ארצות הברית, פה בישראל זה עניין של, זה עניין תרבותי, של מי, איפה הדרישה נמצאת. אנחנו ממש ממש לא מכוונים את זה לכזה או אחר, הסיפור בארצות הברית דווקא מושך את זה לכיוון הליברלי יותר כרגע, ובישראל באופן, זה פשוט, יש איזשהו פיתוי, אני חושבת שזו שיחה אחרת לדבר על הבדלים בין ארצות הברית וישראל, ושעתיים שלמות אחרות, וזה מאוד מעניין, ובאמת יש, זה באמת דיון קצת, כמה אנחנו צריכים לשרת את הלקוחות ואת מה ש, את מי שכבר קיים ולתת, ולמשל, לעודד יותר, לראות מה נגיד בני ישיבות צריכים, וכמה לחפש את מי שעדיין לא נמצא בתוך השיח שלנו. וזה דיון, ואנחנו מושכים לפעמים מפה ולפעמים מפה. יש לי זו באמת שאלת בסיס. איך אני יודע באיזה מהדורה אתם משתמשים לכל אחד מהחיבורים? באיזה מהדורה אתם משתמשים לכל אחד מהחיבורים? אתה יכול לראות את זה. אתה יכול לראות כשאתה פותח את התוכן של העניינים. אתם רוצים שאני אראה את זה רגע? כן, כן, כן. אוקיי, אוקיי. אוקיי, אז פה למשל אני על המשנה של ברכות. סליחה, לא פה, זה טוב. אני פותחת את הסרגל הכלים של הכישורים, ובעצם מחפשת את המילה אודות. רגע, אני אקרא... הכי למעלה. זהו, הכי למעלה? לא. כן, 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 תעלי את זה הכי למעלה. נכון, תודה. אז הנה, זה פה, ואני רואה מה המקור של זה, ומאיפה זה לקוח, ואני יכולה גם לדחות את זה. אז פה, במקרה הזה... קיים את עוד שאלה. זה מפעל, כבר מסתכם, לפני שאנחנו רואים את הכתבי יד, זה מפעל מדהים, מרשים, בכל קנה מידה, לפני שמגיע אבל. ומאיר עיניים, ועם שליחות עצומה. אבל לי יש קושי גדול מאוד להשתמש בדבר הזה. את מבינה, אתם מעלים טקסטים, אולי בגלל זכויות יוצרים, לא מסוננים ולא מבוררים, ועוד, גם, ועל זה עושים קישוריות. אתם עושים קישוריות על טקסטים שאין לנו, אין לנו אימות לטקסט. עימות לטקסט הכוונה היא מה? שהוא לא אקדמי? מה הכוונה? את זה אני יכול לענות ממקומך? כן. למשל, להשתמש בתוספת ליברמן.
אני חושב... דווקא ליברמן עולה עוד שנייה, כולה. זאת אומרת, הרגע היא לא נמצאת. האם המשנה, האם המשנה היא משנה אלבק, משנה קאופמן, משנה מי? רגע, אני רוצה לומר על זה, איך אני רואה את זה. אני חושב שראשית, אנחנו בתור אקדמיים, קודם כל, עקרון המקור הוא הכי חשוב לנו, לדעת בדיוק מאיפה זה הגיע. וברגע שמוצג לי מאיפה זה הגיע, אז אני כבר יודע מאיפה זה הגיע, ואם זה הגיע ממקום, ממהדורה שהיא מספיק מבוססת, או ממהדורה שהיא לא מספיק מבוססת. זה דבר ראשון. הדבר השני הוא, שזאת תהיה חובתנו שלנו, לדאוג לזה שבספריה יהיו בעתיד גם גרסאות, גם מהדורות אקדמיות ראויות של הטקסטים. אנחנו עכשיו בפרויקטים של מעבדת אליהו, מתחילים לייצר באופן שיטתי, תעתיקים של כתבי יד, אז אני מקווה שנפקיד את כל התעתיקים הללו בספריה, ואפשר יהיה, ומתישהו, בגלל שספריה היא כל כך דינמית, אז מישהו ביוזמתו ייזום את האפליקציה צינופסיס של ספריה. הכל בסדר, אבל משה, אתה מבין שברגע שעושים קישוריות לטקסטים שהם לא יציבים, בעיה. יש קישור לפרידברג? עוד פעם, נכן? יש קישור לפרידברג? אני צריכה רגע לראות את הכתבי יד. רגע. נכן? זה לא משנה, נכון? זה בגמרא? אני רואה על זה המון דברים. אני רוצה לומר על זה משהו. נכן, אחד מהעקרונות של התרי... רגע, אני מסתכל. אחד מהעקרונות של אתרים מתקדמים כמו ספריה, זה הקישור שמפנה אותך ספציפית בדיוק למקור הרלוונטי. פרויקט פרידברג לא בנוי בכלל בצורה כזו, אולי עכשיו בשיפורים שחלו בו כבר יש, הוא לא בנוי בכלל שיש בו קישורים שמפנים אותך ספציפית אל המקור. אז גם אם יהיה הפנייה לכל פרויקט פרידברג, אז מישהו יצטרך שוב להיכנס לפרויקט פרידברג ולהבין איך עובדים בפרויקט פרידברג. בסדר, אבל זה נותן תשובה לאייל. אם אתה רוצה לזקק את הנוסח, תיכנס לפרידברג, תבדוק כמה מה שיש בספריה הוא אמין, ויכול מאוד להיות שגם אם זה לא זהה לגמרי לכתב יד ותיקן, זה מספיק טוב לשיעור שלך. לא, אבל אתה מבין שאני משווה את זה לפרויקט השו"ת. פרויקט השו"ת נמצא במקום אחר לגמרי. נכון. בכלל טקסטים. אבל תזכור שפרויקט השו"ת התחיל באקדמיה. פרידברג התחיל באקדמיה, ספריה לא התחיל. אז זהו, אז תראה, זה באמת שאלה של, של שימוש, של מה עושים עם זה. רוב האנשים, רוב המשתמשים שלנו, הם באמת לא משווים נוסח, אוקיי? הם לא משווים מילה במילה. עכשיו, זה מאוד משנה. אני, אין לי שום ויכוח על זה. ככל שאפשר שהטקסט יהיה מתוקן יותר, כך צריך שיהיה, ואני, משה, אני סליחה על מה שאתה אומר, כי באמת עזרה בדבר מבחינתנו היא חשובה. צריך להבין, כל גרסה שעולה, כל העלאה שלה, גם אם אנחנו מקבלים אותה בחינם, האנרגיה שמושקעת בתכנות, בקידוד, בסריקה, בקישוריות של זה, היא עלות גבוהה. ותוסיפו לזה שכן צריך לשלם את הזכויות יוצרים. ובאמת, סיפור מאוד מאוד רציני וגדול. אני בכלל לא מזלזלת, יש מקום לשפר את הטקסט, אני גם בהחלט לוקחת את זה, זה דבר חשוב להגיד, בטח לבשורה שתצא מהמפגש הזה, בצוות שלנו, זה מאוד מאוד חשוב, בפועל, יש לזה פחות ביקוש, זה פחות הצורך של המשתמשים שלנו. חשוב מעין כמותו, אבל זה, אני לא רואה שזה כעדיפות ראשונה, בוא נגיד, אם אני משווה את זה לצורך, בוא נגיד, במילון ארמי עברי. מילון יהיה הרבה יותר שימושי, וימשוך הרבה יותר המשתמשים, לצורך העניין. טוב, וגם במילונים, זאת שאלה איזה מילון את מכניסה, אם את מכניסה את עזרא ציון מלמד או את סוקולוב, למשל. נכון. ועדיין, גם אם יכניסו את עזרא ציון מלמד, התרומה הגלובלית, קודם כל, את עזרא ציון מלמד מן הסתם יהיה קל יותר להכניס מבחינת זכויות יוצרים מאשר את סוקולוב. ברור, ברור. והתרומה הגלובלית לסך ההקלה על לומדי התורה בעולם,
היא תהיה שווה את זה. אני חושב שאנחנו כאקדמיים, המחויבות שלנו זה שבעתיד הרחוק תהיה בספריה גם שכבת ידע אקדמית. ולעומת זאת אני חושב שאין לנו, לא נכון יהיה לדרוש שכל הידע שמועלה לאקדמיה, לספריה, יהיה בסטנדרט אקדמי. נכון, נכון, צודק לגמרי, ודאי, ודאי. אנחנו לא... אבל בואי תראי לנו, את הכתבי יד של המשנה. יש לנו כרגע את קופמן, ובעזרת השם בעתיד יעלו עוד כתבי יד, בעדיבות הספרייה הלאומית, ללקוח מהם. אוקיי, זה פרידברג, הספרייה הלאומית זה פרידברג היום. כן, אז להם יש יותר כמובן חומרים, זה יעלה, בסצנה זה עולה כתמונה, אני יכולה להראות את זה, ויש גם דפוסים על הגמרא, וצור, הנה, אתם יכולים לראות עכשיו איזה פתוח למה אני כתב יד בכלל, יופי. כן, זה בגמרא, אז טוב, דפוס וילנה, כתב יד מינכן יש לנו פה בגמרא, ואת הדפוס הראשון, ובמשנה יש לנו את קופמן. אז זה, שוב, אנחנו מרגישים שזה יותר, בספריה יותר עניין חשוב שיהיה כתבי יד, אבל מעטים הם האנשים שבאמת יכולים להפיק מזה למידה שתלווה אותם, שיגלו בה משהו, זה מאוד מעניין שאנשים יראו באמת איך זה היה כתוב, באמת מה המקור של זה, אנחנו זקוקים לכם אנשים חכמים שכוונו אותנו בדרך הזאת, ואני רוצה להגיד על זה עוד מילה. אנחנו מגלים שקודם כל בישראל במיוחד, בישראל באופן משמעותי, רוב המשתמשים הם בגילאים מאוד מאוד צעירים. ואני חושבת, הדבר שאמור לשמח אותנו. זה ממש מספר המרכזי של אנשים שהם מחפשים מקורות וצעירים. וזה גם מלמד אותנו משהו על זה, שרוב האנשים, יש דגש מאוד על אנשים שהם לא מלמדים, אלא לומדים. ולכן, אני חושבת שהרבה אנשים שהם מורים, מרצים, מנחים, רבנים ורבניות, מרצים ומרצות, עכשיו עברתי לנקבה, הם אולי לא תמיד נמצאים איפה שהתלמידים שלה נמצאים. התלמידים שלכם, או סטודנטים, או תלמידי ישיבות, הם נמצאים בספריה. אנחנו יודעים את זה, אנחנו גם רואים את זה. אבל לפעמים, המורים שלהם עוד לא. אני חושבת ומעודדת שבדיוק במשה מה שאתה אמרת, יש מקום לעשות אקדמיזציה ספריה, אבל החבר'ה כבר שם. זה מה שנוח להם, זה מה שזמין להם, זה מה שחינם להם, זה מה שפתוח להם. כדאי להכיר ולהיות שם גם, או אפילו חשוב לעשות את זה. סתיו, זה ממש מעניין. בינואר שולח המנכ"ל של ספריה, מה קורה עם בבא בטרה? כאילו, למה זה קופץ בגוגל אנליטיקס? וצחקתי, כי זה היה החודש של הבגרות בגמרא. בישראל נכנים לזה, אז זה קפץ ברמות. אז חבר'ה, הם שם, אוקיי? אז הנה, אז אפשר לדבר על הכתבים, זה חשוב לדייק מאוד, אבל תהיו שם. תהיו שם, כי הם כבר שם. אני רוצה לומר, כמי שאיננו באקדמיה, אבל קצת מתעניין, שאחד היתרונות הגדולים, אני למשל, דווקא בהדרכה הקטנה שלך, מצאתי משהו שחיפשתי אותו המון שנים, כן? ולא הייתי מגיעה אלא בנושא הזה, כן? וזה מפני שחקרתי משהו בנושא, בהלכות אבל של הרמב״ם, ואיפה זה, איפה מישהו משתמש בזה, אפילו בהסח הדעת, כן? והמקום הזה של לחפש בו, הוא בעצם מעלה אינטואיטיבית המון רעיונות של אנשים אחרים, שאחר כך אידך זיל גמור במקורות שלך. כלומר, בעצם מה שאתם עושים למה שאני רואה עכשיו, זה מעלים את המרחב האסוציאטיבית של מה שקוראים חוכמת ההמונים, כן? ואם זה מתאים, אנחנו יכולים אחר כך לקחת ולבדוק את זה, ולהתחיל לבדוק את זה במקורות, בספריות וכדומה. אבל יש כאן מרחב עצום של המון אנשים, עם האסוציאציות שלהם, עם הלימוד שלהם, ושאפשר לקחת אותו ולהשתמש בו, כי אנחנו לא חשבנו על זה, כי בין היתר, תסלחו לי כולכם, כל האנשים המלומדים, ככל שאנחנו לומדים יותר ויותר,
אנחנו מתקבעים ואנחנו פחות רגישים לאינטואיציות ממקורות אחרים. תודה. טוב, הערות סיכום. אני רק אגיד שאומנם לא היו פה, היו פה כ-20 איש קצת פחות, אבל זה 20 כמו 80 פה. כל אחד פה, רחל מבוסטון ו... פרופסור אייל בן אליהו ומשה ונורית וכולם פה ונחם, אז תחשבי שהיית עכשיו בשיחה עם 80 איש בערך מבחינת כוח המחשבה, אבל הייתה שיחה מרתקת, באמת. אפשר עוד כמה הערות? אפשר עוד כמה הערות? אני לא איש אקדמיה, אני משתמש פשוט. הטקסט אמר שעובר OCR, יש אחרי זה בדיקה? כן. אני אמשיך עוד שרגע, אני אמשיך עוד שאלה, ואחד הספרים גיליתי כמה טעויות. אז הדיווח צריכים קצת מסורבל, בסוף הגעתי לאימייל שמישהו אמרו שתכנו, לא בלכתי אפילו, אז מתחילת הדיווח זה מסורבל. אני משנה לך את החיים, עכשיו, ברגע זה. אתה נפותח את הכישוריות כמו שאתה מכיר, ולוחץ על משוב, וזה כבר נמצא לך על הטקסט שבו יש לך בעיה כלשהי, אתה לוחץ על בעיה בטקסט, וזהו, אתה יכול לכתוב שלום, יש כאן בעיה בניקוד או משהו, ושלח, זהו, ברגע זה סיימת עם העניין. חדווה. לא עניתי לגבי השאלה הראשונה. אחרי ה-OCR הוא ל-100%, מישהו עושה... כן, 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 אחרי זה עוברים על זה. אבל עוד דבר אחד שנתקלתי אתמול, בספרים כתובים יש לפעמים הקדמה, ופה לא, הלכתי למחברות למחן, זה מלחן בן סרוק, לא מוזכר בכלל שם של המחבר או משהו עליו, כאילו הדף הראשון איננו. אם הדף הראשון איננו, אז צריך לכתוב ואנחנו צריכים להכניס אותו. אם יש לזה סיבה, זה חסר וחלק, אבל אפשר לכתוב לנו. לא, לא כתוב אפילו מי המחבר, אני יודע שזה מחבר. לא, אם מחבר תמיד כתוב מזה, שפותחים את התוכן, אבל אם... לא, לא, תיכנסי, תיכנסי עם מחברות מלחם, לא למצד השם. אז צריך לסדר את זה. תודה. בבקשה. לכם. ראשית, תודה רבה, למדתי המון ועשית את זה היטב, אז תודה גדולה מאוד. דבר שני, בהמשך לדיון כאן על האקדמיזציה, ברור שזאת משימה שלנו, אם אנחנו רוצים שנהיה חלק מהשיח של ספריה, אנחנו צריכים לעשות משהו, לא ספריה. אבל אני לוקח את הדברים האלה בעיקר לצד הלא אקדמי, ושאני מלמד פרחי הוראה, וחשוב לי מאוד שהם יכירו את זה, כולל דפי עבודה, ומהבחינה הזאת זה שירות יקר מאוד, וגם על זה אני מודה. זאת אומרת, מבחינתי זה מפגש ישים ממחר בבוקר. נהדר, וואו. שמח מאוד לשמוע. תודה. יש לי עוד הערה. יש לכם איזה קשר עם, יש אתר על התורה. כן. יש לכם קשר איתו? כן, הם משתמשים בקוד שלנו ובדאטה שלנו. יש אלה כאילו השלמות. להם יש השלמות כי הקוד שלהם לא פתוח, ולכן הם יכולים לקבל יותר ספרים. מי שרגיל לפורמט של מקרות גדולות, אז הולך יותר לשם. נכון, נכון, זה אתר נהדר. בסדר, טוב, תודה. אמת, אני רוצה להגיד שבזה הרגע עלה לי הרעיון בקורס מסוים שלי של ארון הספרים היהודי, שבעצם המטלות בו בחלקם הן מטלות של הכנת דפי מקורות מוארים, להעביר את התלמידים לספריה, יש שלוש הגשות במהלך הסמסטר, אחת עכשיו, שתיים בהמשך, השתיים הבאות כבר יהיו על גבי ספריה, בלי נדר. נהדר. מצוין, מצוין. נהדר. יש כבר כמה קורסים כאלה שנמצאים אצלנו. כן. דני, יוצבת משה, יוזמה מבורכת, כל הסדרה הזאת נהדרת. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה לכם, זו הזדמנות לומר שמוזמנים להרצאות הבאות בסדרה, ואני חושב שנעשה קצת מאמץ, גם שההרצאה הזאת תופץ ביוטיוב ויהיו לה הרבה יותר שומעים מאשר המעט שהיו הערב, וגם שבסבבים הבאים יהיו קהל טיפה יותר גדול, נשתדל. תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. אני רק אומר להרצאה הבאה.